המרצה האחרון לסשן שלפני ההפסקה עם היין והאלכוהול, ואני לא יודע מה יש כאן עוד, הוא ערן על רואי. איפה אתה ערן? אני לא ראיתי. בוא תתחיל להתקדם לכיוון. לפני שאני אציג את ערן, אני רוצה מילה אחת לטובת הסיפור של רוני. הנושא של הלימודים, ולא מקרה גם סול אגב, לא בדיוק גמרה תואר שלישי, והיא כתבה בלי ללמוד מחשבים, בגיל 21 היא כבר כתבה את הספר הראשון שלה מתוך שלושה. אז בעולם המחשבים, כן, כדי שיהיה סדר. אז יש כל מיני סוגי אנשים, יש אוטודידקטים, ויש אנשים שלומדים ולא לומדים, והכל מתקבל, הרבה עניין של כישרון ויכולת. ערן אלרועי, וולקאם ערן, קודם כל. ערן, אני מחפש את המילים הנכונות להציג אותו, אני מכיר את ערן כבר תקופה מאוד ארוכה, ואפרופו, איך אמר רוני, לא, אף אחד לא ייתן לי להיות מנכ״ל, אז היה לי הכבוד והעונג לתת לערן להיות מנכ״ל פעם ראשונה של חברה ציבורית, ואחר כך עוד חברה ציבורית, ואחר כך להביא אותו ל-SPL, שהיה סיפור הצלחה יוצא מן הכלל טוב, והייתי אומר את הדברים הבאים על ערן. ערן הוא דמות של איש שיווק ומחירות מאוד מתחבר ללקוחות. אחד שככה, אם אני מבחוץ צריך להגדיר, מהלימון עושה לימונדה בצורה, אבל עם תמעיל נכון, והוא כבר תקופה ארוכה מאוד ב-SPL, כבר כמה שנים טובות, ועושה שם עבודה יוצאת מן הכלל, מצטבל לאורך זמן, שזה אולי הדבר הכי חשוב, והיה לי הכבוד והעונג לעבוד יחד איתו. בהצלחה. תודה. תודה רבה. דברים כאלה אולי כבר אפשר ללכת, נראה לי שסיימנו את העבודה פה, אבל אני נראה לי, אני מייצג פה את ה... אתן לכם איזושהי פרספקטיבה של קורפורט. אתם רואים, אני בא עם ז'קט, אני לא יודע אם יהיו פה עוד ז'קטים, אבל ראיתי אודי בא עם ג'ינס, אבל ז'קט. אבל אני בא מהקורפורט, וזה באמת חוויה מטורפת שאני מסתכל שהחברה שאנחנו נמצאים בה כרגע, זה, אני אתאר לכם תהליך של 10 שנים, ואני מדבר 10 שנים, כאילו שעברה דקה, לא אפילו 2 דקות. התהליך הזה הוא פשוט תהליך, ולכן הכביש הזה פה עזר לנו להמחיש את הדברים, איפה אנחנו נמצאים. אז אני רוצה לתת איזשהו סנאפשוט לגבי מה קרה פה לכל הסיפור. אני הגעתי לפני 10 שנים לחברה בשם SPL, והחברה הזאת משווקת בצורה יוצאת דופן מוצרים של חברה גרמנית בשם Software AG. חברת SPL, זאת חברה מדהימה בשוק הישראלי, עם שם מצוין, היו לה גם פעילויות רבות בחוץ לארץ. בתקופה שאני הגעתי בגדול, נשארה הפעילות בישראל, ואנחנו התחלנו פה איזשהו תהליך די מדהים, שהבעלים רצו לבדוק אפשרויות לשלבים הבאים של החברה, למכור, למזג, לעשות, ואנחנו התחלנו לעשות איזושהי תוכנית שהתחלנו, אם בנקודת הזמן שאני התחלתי, רק במימד מסוים, היו 160 איש, גדלנו ל-180 איש, היינו 360, היום אנחנו 400 אנשים בישראל. רק לתת פרספקטיבה, החברה שנרכשנו, Software AG, שאנחנו נמצאים בה, יש 4,000 איש. זאת אומרת, אנחנו צ'אנק די משמעותי עדיין מהחברה הגלובלית שאנחנו שייכים לה. עברו המון אירועים של acquisition, של merger, עברו לנו הרבה אירועים. אחד הדברים המשמעותיים, אני עכשיו בא משדה התעופה, הורדתי אורח, זה החיים השניים שלי. כל הזמן יש לנו את הביקורים האלה, ומי שנמצא פה בקורפרט יודע, ובאים אנשים, והדבר שהוא הקשה ביותר להתרגל אליו זה תחלופת האנשים. כל דקה מתחלפים לך אנשים, אתה צריך להתאים את עצמך. עכשיו זה צרפתי, שהוא מאוד מתגאה שהוא כך או בא, הוא סיציליאני, בלגי צרפתי, נשוי לצ'כית וגר בפריז ועובד בחברה גרמנית. אלה דברים שאתה, ככה זה העולם, איפה שאנחנו נמצאים בו, אבל בסופו של דבר, אנחנו בעיקרון משרתים את השוק הישראלי, עם פעילויות שאני גם אגע בהן יותר מאוחר. עברנו הרבה מאוד דברים, יש פה סיכום מההתחלה ועד עכשיו. עכשיו אנחנו בתור קבוצה, יושבים באמת עם כמה מוצרים שאני גם אמחיש לכם. אני באתי לפה, קיבלתי את האישור להרצות, בתנאי שאני גם מספר לכם על Software AG, אז אני אנסה להמחיש לכם על צי המזלג, גם מה אנחנו עושים. אבל אני רוצה להתחיל מבולטס, שבכלל נמצאים לפני תחילת רכישה. אני מסתכל על זה כפרי וכפוסט MBA, והיו פה כמה דברים שהם די מדהימים ואפשר לקחת אותם, אני חושב, כחוט השני לכל סיפור בעתיד.
אחד הסינכרון המלא בין כל בעלי העניין, בין כל מי שמוביל את העסק הזה, זה היה דבר פנטסטי מההתחלה. היו הרבה אנשים מעורבים בזה, היה ברור מאוד לאיפה רוצים ללכת. זה, היום אני מסתכל על זה, לא שכתבנו איזה שלט, let's be M&A ready, אבל זה היה כאילו כתוב השלט הזה כל הזמן, let's be M&A ready. מה המשמעות של הדבר הזה? הייתה תוכנית לרכישת טכנולוגיות, לחיזוק הדברים שחסרים באותה נקודת זמן. הייתה תוכנית לחיזוק בסיס הלקוחות, רכישות עסקיות. הייתה תוכנית שיווקית מאוד מאוד ממוקדת. כל הדבר הזה היה בבסיס אותו M&A ready. דבר שהתפתח בצורה יוצאת דופן, זה היה מערכת היחסים בין הבעלים של החברה לבין מי שהיה מיועד לקנות את החברה. בנו ריליישנשיפ לאורך זמן, תרגטו את הגוף שהוא יכול להיות המתאים ביותר, ועבדו על הדבר הזה למשך תקופה ארוכה. נסיעות וביקורים וירושלים והליקופטרים והליקופטרים באמת, לקחת את המנהלים לסיור ולהמחיש להם ארץ הקודש וכל הסיפור הזה. נדיה, את זוכרת? זוכרת, כן. אבל כל הדברים, ההליקופטר הזה הוא קילר אפליקיישן. לקחת ובשעה אחת את הבן אדם, אני לא זוכר מאיפה אמרנו, נסענו לירושלים ואחרי זה דרך הבקעה טסנו לים המלח ולמנחת דשא ועם כל הנצרות שם סביב כנרת וחזרנו וזה כמעט היה סגור כל הסיפור ולא עניין שום דבר מעבר לזה, אוקיי? זאת אומרת, הדברים האלה הם דברים שהיו בריליישנשיפ. אבל הנקודה הכי חשובה זה להבין את הנשמה של הגוף שהולך לרכוש אותך, להתחבר לאיזושהי נקודה, אני אתייחס לזה יותר מאוחר, באמת לנקודות שמשלבות את האינטרסים. ההשלמה לאסטרטגיה כמובן, היה לנו רכיב אחד מאוד חשוב, אנחנו באים עם המוצרים של אותה חברה, אנחנו מכירים את המוצרים, אבל אנחנו חצי מהפעילות לא סביב המוצרים, דברים אחרים, איך משלבים, למה זה צריך לעניין אותם? המועמד לרכישה, חברה גרמנית, הגרמנים דיברו פה על מיקוד, זה אולטרה מיקוד, זה לא מיקוד. זאת אומרת, אם אתה לא נמצא בליין, זה נחשב שאתה מבוזר בצורה מטורפת. הנושא של מיקוד בתוצאות הכספיות, אנחנו חברה עובדת, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו עכשיו פה בשנתייה לעשות כל מיני שטויות, רבעון, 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 עד שהדבר הזה קורה, אנחנו צריכים לפגוע בול בכל מה שקורה. הבעלים הציעו והדירקטוריון הציע שנתלווה בייעוץ ארגוני, ייעוץ ניהולי, מאוד עזר לנו הדבר הזה לבנות ולהיראות כמו שצריך, אבל במהות, לא בשביל להיראות ככה בשביל השקפים, והחברה שרכשה אותנו בסופו של דבר הייתה פונקציה מאוד חשובה, VP M&A Integration, בחור שאני זוכר תמיד את שמו, קראו לו מתיוס פאוס, בחור גרמני, והבחור הזה ליווה אותנו בתהליכים מהצד שלהם. ואני אחלק איתכם חלק מהנקודות שעניינו אותו. עכשיו, מה קרה לפני 10 שנים? איפה היינו לפני 10 שנים? אני עושה סנאפשוט של סרטון שאולי ראה מאוד פרימיטיבי, יש פה חלק מהאנשים מכירים, אבל, אני רואה שהסרטון לא עלה לי, אז בואו נראה. זה טכנולוגיה של לפני 10 שנים. ערב טוב, הערב בחדשות אנחנו מביאים לכם תחקיר שטח מעמיק. תחקיר שטח שבו ניסינו לבדוק אחת ולתמיד, האם יש דבר כזה הישראלי הממוצע. אחד כזה שדומה במשהו לכל אחד מאיתנו. אחד שברגע שנראה אותו נגיד, וואלה, הוא, זה אנחנו. תאמינו או לא, יש כזה אדם. מצאנו אותו, קוראים לו מר ישראלי. וככה נראה יום בחייו. בבוקר, עם הקפה ביד, יורד מר ישראלי במדרגות הבניין. שכחת להגיד שאת הקפה שלי אני אוהב חם. הוא מגיע סביבת הדואר ומגלה בפנים שאין שם מכתב שהוא זכה בלוטו בסכום אגדי, ואין מכתב על החזרים מביטוח לאומי. זה לא יום המזל שלי. אלא שפשוט חברת החשמל שלחה לו חשבון תקופתי. מה? טוב, אתם בטח לא מצפים. נתתי לכם, זה נראה מלפני 10 שנים, או שזה נראה קצת יותר טוב? זה 10 שנים שהסרט הזה הופק על מנת להמחיש איפה אותה חברה SPL נמצאת בשוק. הדומיננטיות שלה במרכז הליבה, ושם אנחנו היינו. אני אראה לכם בסוף גם איפה אנחנו נמצאים היום, אבל חשוב שתדעו מאיפה אנחנו באים. הרבה מאוד מהארגונים האלה אנחנו משרתים היום, וזה יהיה לי עוד 400 שנה מהיום. זה לא נגמר הדבר הנפלא הזה. עכשיו אם אנחנו מגיעים לפוסט M&A, בפוסט M&A יש כמה דברים שהם מחויבים המשכיות. אותו וייס פרזידנט של M&A אינטגריישן ממשיך את העבודה. השאלות שמטרידות אותו, הוא בא אלינו ואומר,
מה קורה שחברה גרמנית רוכשת חברה של יהודים, חברה של ישראלים, הרגישות הזאת? האם אנחנו צריכים, הם התחילו לעשות קורסים בעברית בהדקווטרס בשביל להבין את התרבות, הם קיבלו הכשרות בשביל להבין את התרבות שלנו בכל הארץ. זה לא דברים מובנים מעליהם. ושהיה את התהליך עצמו, שהיה איזה אירוע שתייה, המנכ״ל או היושב ראש של החברה בא, הוא דיבר על הנושא של השואה והיהודים והמחויבות. העסק הזה היה מוכן לפני ולפנים, כולל כל האלמנטים הרגשיים שקשורים לנושא, שלא יהיה פה איזושהי נפילה, ובאמת היה לנו פידבק מעובד אחד, משהו שזה לא בסדר, אבל בעיקרון זה פשוט עבר חלק בגלל שכל הרגישות ניתנה במסגרת המעטפת לכל הסיפור. הנהלה המקומית שמשרתת היום זה אנשים שנמצאים בחברה מאז. לא הצניחו לי פה אנשים, אני גם 10 שנים, זה כבר הרבה זמן, זה לא מובן מאליו בחברות כאלה, ובזמן שהמספר העובדים מוכפל. דברים שקרו מיידית, בום, אינטגרציה של מערך הכספים, אחד הדברים שמיד רוצים לראות אותו, תהליכים לא פשוטים, אתה נדרש לשקיפות מלאה. אנחנו לא רגילים כל כך לשקיפות מלאה, שקיפות זה אומר כל אגורה שנכנסת ויוצאת שקופה לחלוטין, אין ככה ואין ככה ואין ככה ואין ככה, הכל טרנספרנט לחלוטין מול ה-HQ. אני יכול להמליץ על דבר אחד מאוד מאוד חשוב, בתור מנכ״ל של עסק למשך הרבה מאוד שנים, שמה שאני קורא תחזית מבוססת יום סגריר. יום סגריר זה אומר תמיד תשמור לך את הבאפרים, מחר יהיה הרבה יותר גרוע. הרבה מהקולגות שלי מתחלפים אצלנו בטונות, אני כבר לא זוכר את השמות של האנשים בכל המדינות, מתלהבים מהפייפליין, מתלהבים מהתחזיות, מתלהבים אני לא יודע ממה, נופלים על הפנים, ואחרי 2-3 ריבונים מחליפים אותם. הקטע הזה של יום סגריר הוא נושא שהוא, אני יכול לתת אותו בתור טיפ מאוד מאוד חשוב. מיד הסתערנו על נישות שזיהינו בתוך software AG, שאנחנו יכולים לתת איזשהו ערך מוסף גלובלי, להשתלב בפורומים גלובליים, להיות בכל מיני פרויקטים גלובליים, איפה שאנחנו עולים. זה לא ענק, אבל זה דבר טוב משני ממדים. אחד, retention, נותן לנו אפשרות לשמר את האנשים יותר טוב עם חוויות, ודבר שני, צוברים ניסיון, וגם אנחנו עושים כסף בסך הכל טוב מהעניין. אנחנו המדינה היחידה בסופטוור AG שהשאירו אותה as is. זאת אומרת, יש מנכ״ל לכל המדינה, ורוב החברות הגלובליות, אם לא בכולן, לוקחים את הפעילויות האלה, חותכים אותן לסיילוס, וכל אחד מתחיל לדווח למישהו, הוא לא יודע איפה הוא מדווח ולמי. אני אחראי על כל הפעילויות, וזה דבר די נדיר, וזה בזכות העסק הזה שהוא קיים כל כך הרבה שנים, והוא פשוט מצוין עוד הרבה לפני שאני הגעתי. יש ב-DNA הזה משהו מאוד מאוד מיוחד. אתן לכם ברמה הפרקטית עוד דבר. הגרמנים הם לא פריקים של מיתוגים. באה השאלה, איך נקרא לחברה? איך קוראים לחברה עכשיו? פוסט M&A. הרי אתם מכירים, חברות אמריקאיות רוכשות, באים באותו יום, בום, מחליפים את השלטים. אמר קארל היינץ, מה אמר? תקרא לזה איך שאתה רוצה. אתה רוצה SPM? SPM. אתה רוצה קוקוריקו? קוקוריקו. תביא לי את המספרים. לא מעניין אותו. אז לא היה לנו נעים, אז עשינו איזשהו תהליך. תהליך של קו-ברנדינג כזה. הלכנו בהתחלה עם SPL, אחרי זה עשינו לוגו כזה, הלכנו איתו כמה שנים, ובסופו של דבר, לפני איזה שנה, שנתיים, באמת לא היה נעים, עברנו ללוגו המלא של סופטוורג'י, אבל זה לא אישו. אף אחד לא ישב עלינו ואמר, אתם חייבים להתמתג עכשיו, לא הנקודה. לסכם את העניין, התהליך הזה עבר, אני מסכם רק את החלק הזה, סופטוורג'י ביצעה 3 רכישות בישראל, זו הייתה חברת סאברטק שלב ראשון, את SPL שלב שני, וג'קדה, את הקטע של המודרניזיישן, שלב שלישי. ביצעו פה 3 רכישות. עכשיו, זה בא מהדוח הכספי של SoftwareG. אם תפתחו את הדוח הכספי, זאת חברה ציבורית, שמוכרת מיליארד יורו, זה מה שאתם תראו, אבל אנחנו בשביל הגאווה הוספנו את המגן דוד במקום הזה של הפאי. זה ברור לכם שהם לא שמו את המגן דוד, אבל למה נעשה ספק איפה שכתוב ישראל, את ה-ILS, תבינו שזה שקלים, וזו גאווה גדולה להריץ פעילות שהמשקל היחסי הסגולי שלה הוא לא רחוק מאנגליה או יותר מקנדה ואוסטרליה וכמו ברזיל שהיא מדינה קצת יותר גדולה מאיתנו.
עכשיו, מה אנחנו עושים? סנאפשוט. אנחנו עושים סדר בכל הבלגן הזה. זאת אומרת, אם אתם נמצאים בתחום ה-IT או נמצאים בביזנס ויש צרות וכאבי ראש, אין אלמנט בכאב ראש שלא מופיע על השקף הזה. אנחנו באים לסדר את כל הדבר הזה תחת איזושהי מעטפת של דיג'יטל אנטרפרייז. החברה יושבת ב-70 מדינות בעולם, זה פחות מ-5,000 עובדים, הם מכרו איזו פעילות, והיא נושקת את המיליארד, יורו. יש לנו, אנחנו מייצרים שכבה מאוד מיוחדת, שיושבת מעל כל מערכות הליבה הארגוניות, זה נקרא Digital Business Platform, והדבר הזה מאפשר לנו באמת לבדל את עצמנו ממה שקורה בשוק, על ידי פתרונות שיגורים, שכמעט כולם שומעים אותם כל יום, שנמצאים, יש לנו את כל הפתרונות, אבל זה מביא לנו איזושהי שכבה שהיא מאוד מאוד מיוחדת. במימדים נוספים, זה שמות המוצרים, פחות חשוב, כמובן מוכרים על, על ידי כל האנליסטים בעולם. אם נדבר על בנפיט גדול של, שלנו, אני יכול לבוא היום, יש לי סטמפ של כל העולם ואחותו על המוצרים שלנו, חברה גלובלית, העסק מצוין. אם אני מסתכל על הסיכום של win-win, כמה דברים מאוד מאוד חשובים, מה הבנפיט שאנחנו מקבלים. אז אחד, זה תענוג גדול שאני בא היום, היום הייתי פגישה בביטוח לאומי, אז יש לי ביטוח לאומי בדרום אפריקה, ויש לי ביטוח לאומי בספרד, ואני בא לבנק מזרחי, אז יש לי סיטי בנק, ויש לי, זאת אומרת, אתה נהנה פה, יש לחברה 10,000 לקוחות בעולם, אתה נהנה פה מרפרנס ובסט פרקטיסס, שזה פשוט דבר פנטסטי. יש לנו, בגלל שאנחנו 5% מסופטרי ג'י, יש לנו יכולת להשפיע על מוצרים. אנחנו, בהתחלה, השורה הזאת נראתה לנו סיוט לא נורמלי, בגלל שהכניסו לנו המון מערכות לשליטה ובקרה וניהול. אנחנו עובדים סיילספורס במחירות, וסקסס פקטור לניהול, משאב אנוש. יש לנו 15 מערכות גלובליות, קלאודיות, שאנחנו פשוט חלק מהן. זה בהתחלה קשה מאוד להיכנס לתרבות הדיווחית הזאת, אבל אתה מהר מאוד לומד להכיר את הבנפיט של הסיפור הזה. יש לזה בנפיט מאוד מאוד גדול. אנחנו נותנים פה תמיכה להרבה, להרבה דברים בעולם, דוחפים אותנו לסרטיפיקציות, לפרויקט מנג'מנט אינסטיטיוט, PMI, יש לנו תוכנית היי פוטנשיאל, לוקחים אנשים צעירים, למרות שבחברה גרמנית לא מאוד זהירים בלהגיד צעירים, לא צעירים, אבל רומזים, ומכניסים לאיזו תוכנית שנותנת לאנשים איזשהו כיוון קדימה. יש לנו בעולם אירועים של חדשנות, יש לנו הרבה חדשנות, ויש לנו מרכז R&D בארץ, וזה דבר שאנחנו מאוד מאוד גאים בו. מה חסר? תמונה יפה, נכון? מה חסר בכל הסיפור? נשמע נהדר, נכון? אנחנו, בעולם שלנו, היינו רגילים שאנחנו סופי שבוע, וים המלח, ואילת, ועם המשפחות, וחוף ההוא וחוף ההה, מת. אין אצל הגרמנים כזה דבר. בן אדם מקבל מזכורת, רוצה לנסוע לאילת. אתה רוצה להגיד לי שהעובדים, הוא אומר לי, רוצים לנסוע לאילת עם העובדים, עם המשפחות בסוף שבוע, מה, הם לא עובדים איתם בעבודה? לא נתפס הדבר הזה. לא נתפס. הם צודקים באיזשהו מקום. באמת, למה צריך את זה? אז כל הדברים האלה, מה שהרבה שנים אנחנו היינו מטפחים אותם פה, וכל התרבות הזאת של האירועים, זה נתפס כאילו, זה בזמן החופשי שלך, גיבוש של צוות, זה צריך לקבל אישור של יושב ראש הדירקטוריון על. זה דברים שהם לא, תלך לפאב הערב, כל אחד ישלם את הבירה ושלום על ישראל. זה דרמטי, בגלל שאנחנו היינו ממש במקום אחר באותה תקופה. תחשבו, 2007 זה הוציא העניין, הייתה נפילה, הייתה התאוששות, כולם, מה זה, היינו באילת וגידי גוב, ואני לא יודע מי היה לנו, ובמדבר, זיקוקי דינור, נגמר הסיפור, אין. אבל עדיין אילת יפה, לא קשור. אחד ההישגים הגדולים שלנו זה שאנחנו באמת נותנים פה תמיכה בהרבה מדינות בעולם, בתחומים שיש לנו התמחות מאוד מאוד ספציפית, אנחנו משגרים פה אנשים, עכשיו עושים פה את שוויצריה, בצ'ילה, יש לנו תחומי התמחות בחברה, היתרון שהיא קטנה, אתה חייב להסתער על נישות ולנכס אותם אליך, ואז אתה מרוויח בזה, ואני מדבר אתכם בתוך החברה. מי שמוכר את הפעילויות האלה זה לא אנחנו, זה
הקולגות שלנו בכל המקומות. עכשיו, אחרי זה יש לי שקף אחרון, ועכשיו אני אראה לכם בשלוש דקות סרטון, גם כן סקצ'י כזה, אבל מה אנחנו עושים היום? זה היה מה עשינו אז, עברו 10 שנים, צריך להשתפר קצת במשהו. אז אני אראה לכם באמת בסרטון כזה יפה שאחר חברים ערכו אותו, אחד מקווי המוצרים שלנו, מה שאנחנו מתעסקים היום, יש פה גם אינדיקציה ללימונדה שדיברת מקודם, אבל זה לא קשור אליי, זה קשור לדברים. אז תקשיבו, זה משהו, רגע, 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 רגע. אויש, יצא לי כל הפואנטה. Every business starts with an idea. To make this idea happen, the business needs IT. As the business grows, so do its IT systems. At some point, there may be hundreds or even thousands of applications and technologies. It's full of old stuff, some of which should be replaced and some of which overlaps. It is a huge challenge to stay on top of the growing complexity. And that is even before you think about how to support the future needs of the business. You probably wish you could start from scratch, but you can't. Because all these applications are supporting bits of your business. What makes the challenge of managing and planning your IT portfolio even tougher is that you have no clear view of it all. You may be aware of the different perspectives of business, projects, architecture, finance, and risk, but you can't tell how all these functions interrelate, nor how a change in one area affects the others. So how can you possibly plan the best way to take your IT portfolio forwards? And that's not all. The world is turning. You may suddenly face a new competitor, a change in regulation. Maybe you acquire a new company, or you urgently have to cut costs. A dose of reality can make the best plans obsolete overnight. So how do you keep your plans up to date so that they take you where you want to go, even when your destinations change? The responsibility falls to the CIO and his or her team, and it is a big headache. אוקיי, מה שאנחנו עושים, אין בן אדם בעולם ה-IT שלא, יש פה חבר'ה בעולם ה-IT שלא יכולים להרגיש את עצמם בסיטואציה של הבחור שכזה שהתנפח לו הראש באדום, אוקיי? זה היה לפני 20 שנה וזה עוד 100 שנה וזה עכשיו בדיוק קורה, as we speak, מה שנקרא. אנחנו פשוט עושים פתרונות לסדר את כל הבלגן הזה, אנחנו באים מעולם של מישן קריטיקל, וזה מה שאנחנו עושים ב-day to day, ממש יושבים במערכות המרכזיות הגדולות האלה, ונותנים פתרונות to facilitate, אוקיי? בכל מיני אלמנטים, אני לא אכנס פה לדברים, אז זה ככה לתת לכם נגיעה. זה למשל, לקבל סרטון כזה, שאני יכול ללכת איתו ולהציג אותו, וברור שזה עולה לי למעמיסים עליי, חבל על הזמן, אבל זה בנפיט, בנפיט פנטסטי. ואני אסיים בתמונה הזאת. כל מה שדיברתי פה, ינקלה הוא היה הארכיטקט של כל הסיפור הזה, אוקיי? זאת אומרת, כל החשיבה, כל מה שדיברתי פרוסט, פוסט, פרי, פוסט M&A, כל התהליך של ללוות את השנים האלה, זה לא דבר מובן מאליו. זה דברים של חשיבה, דברים של להבין שלסופטוור ג'י יש אסטרטגיה שבאחד הסעיפים שלה, בתוכנית של קארל היינץ, המנכ״ל כתוב Geographic Expansion, אני דבר איתכם לפני 10 שנים. מה זה אומר Geographic Expansion? הרי אנחנו דיסטריביוטר. אז מה זה אומר? Geographic Expansion אומר שהוא, מה? למה שיקנה את החברה? מה אומר, למה Geographic Expansion אומר שצריך לקנות את החברה? אפשר להמשיך שיהיה לה דיסטריביוטר. לתרגם את כל הדברים האלה, ולהפוך אותם לדבר כזה, אז א' אני חייב להודות ליאנקלה, ותראו כמה שנים הדבר הזה מחזיק. זה לא איזה דבר שנעלם מהעולם, הוא נמצא, והוא ימשיך לעוד עשרות שנים קדימה. אז יאנקלה, תודה רבה לך על הכל. חברים, תודה רבה.